איריס לונדון זולטי, שלום. שלום נורא. מה נשמע? מדהים. מתרגשת. נורא. האמת שבוא נספר קצת על ההיכרות שלנו, כחלק מהעשייה היומיומית שלנו, אנחנו גם נמצאים בפייסבוק, ואת פנית אליי, ביקשתי ממך לשלוח חומרים שנשמע. והנה, הגעת לפה, עם אלבום בכורה. נכון, שהגיע היום מ-CDI. איזה יופי. אספתי אותו ב-5 ובאתי ישר לפה אליך. אז עונג חרישי, זה השיר הראשון שפתח את האלבום שנקרא תמונות חיינו. זה שם הרכב גם. ובעצם כל המילים והשירים בעצם הם שלך. נכון. גם הלחנים. הלחנים לא. הלחנים הם של גיל אותן, שהוא הבסיסט שלנו. הוא שלח אליי לחנים. אני בעצם כתבתי את המילים על הלחנים שלו. הוא שלח לחנים מקסימים ששמחו אותי מאוד, ולאט לאט נוצרו הרבה שירים. תספרי לנו קצת על עצמך, מאיפה את במקור? במקור אני מחיפה. אוקיי. חיפאית. ועכשיו? ועכשיו אני גרה בגבעתיים, אני נשואה לאמיר, יש לי 3 בנות מקסימות. מקשיבות לאמא עכשיו? מקשיבות, ומתקשות, ועושות איתי את המסע הזה, ומפרגנות, וכיף גדול לכולם. אז בעצם זה לא יהיה מה שנקרא קשה או לא נכון לקרוא לך תמלילנית, או משוררת. האמת שזה מאוד מחמיא לי התואר הזה, אני אשמח אם תקרא לי ככה. כי טקסטים את כותבת, ובעצם מוזיקה את לא מלחינה. לא מלחינה. אז זאת אומרת, את לא סינגר סונגרייטר פר אקסלנס, אבל את זמרת, את שרה. נכון, אני שרה את השירים האלה, באהבה גדולה, אני מאוד אוהבת אותם, את השירים האלה. וממתי את זוכרת את עצמך ככה מתעסקת במוזיקה, כותבת או כותבת למגירה? כותבת תמיד. כן. זה באמת משהו שעשיתי תמיד ואני מאוד מאוד אוהבת, ואני גם נהנית מזה מאוד. השירה הגיעה יותר מאוחר, והיא בשלבים, ואני עדיין בהתקדמות ולמידה, ואושר גדול. ולידך נמצא חזי. אהלן ירון. מה נשמע? המכונה חזוש. המכונה חזוש. ואתה על הסקסופון? סקסופונים. סקסופונים, רובה, יש 3, אין אחד. על בריטון וסופרן. ביחד או כל אחד בנפרד? בינתיים לחוד. תשמע, כי אחרת אתה וירטואוז שלם. וירטואוז שלם. ואיך אתם בעצם התחברתם, איך בעצם הגעת לחזי, או איך אתה הגעת? אנחנו התחברנו דרך מכירה משותפת. נכון, הוא בא להופעה שלנו, אנחנו התחלנו רק אבי ואני, אבי שהוא המנהל המוזיקלי שלנו, והתטרפה עוד קלידנית שבינתיים עזבה. והתחלנו בצוזמן, זה היה המקום הראשון, ההופעה הראשונה, כמו שפה מרגש אותי ואני לא אשכח את המקום הזה, אינשאללה יהיו עוד, אבל ההופעה הראשונה היא הייתה מאוד מאוד מרגשת בצוזמן, אתה מכיר את המקום? בטח. 70 איש, אחד על השני. זה ליד הבית. ושם התחלנו, 3, ואחר כך פשוט הצטרפו. ירון, אתה יודע, מאחוריך יש שלט שכתוב, התאהבתי ב-88, ופשוט התאהבתי בהרכב, באנשים, והמוזיקה מעל הכל. אנחנו פה. אז בואו נשמע עוד קטע אחד מהאלבום עצמו, איזה את בוחרת ככה לשמיע. אז אני חושבת שנשמע את שיר הנושא, שהוא גם היה השיר הראשון שגיגי ואני כתבנו ביחד. תמונות חיינו. תמונות חיינו, הנה זה בא. באוזניות עיר מתחת מטריה
רחוב ראשי עמוס סועק, חוצה הגשרים מעל השאלה, זוכר עניתי כן, רוצה איתך, רוצה ביחד, בכל מקום, בכל עונה, אותו מבט, אותן עיניים, סכר שניצב מול מים, לעצוב את הזמן בינינו, תמונות חיינו. רק התמונות שבראשי עומדות ומכוונות את שצף הנהר לרגע מוחשי. רוצה איתך, רוצה ביחד, בכל מקום, בכל עונה, אותו מבט, אותן עיניים, ספר שניצב מול מים, זמן בינינו, תמונות חיינו, תמונות חיינו, תמונות חיינו. שיר הנושא מתוך אלבום הבכורה של הרכב שנקרא תמונות חיינו, וכמובן מי שמובילה את ההרכב עצמו, איריס לונדון זולטי. אני אומר את זה נכון, נכון? אתה אומר את זה נכון. יפה. וככה גם העטיפה עצמה והחוברת, יש משהו שאני לא חושב שאנשים צעירים מכירים או בכלל יודעים מה זה, זה קסטה של שקופיות. נכון. שזה כבר משהו שאולי פס מן העולם. אני חייבת לציין שהיא צוות זה דוד טרטקובר, שהוא חבר, וכשהוא הראה לי את זה, אמרתי לו, וואו, זה בדיוק זה. זה התמונות. זה התמונות. זה הזיכרון ילדות. זה הזיכרון ילדות, כן. והתמונות שלכם בחיים הן לא רק מוזיקליות, יש גם תמונות שהן של עשייה ועבודה, כדי לממן גם את האלבום עצמו. אז צפרו לנו גם מעבר לזה, מה החבר'ה עושים? אני רוצה להגיד שבאמת הרכב הזה, מה שמיוחד בו, שכל אחד בא אליו משביל אחר, עם תרמיל אחר, גם מבחינה מוזיקלית וגם מבחינה אישית, וחברנו יחד לאיזה שביל ודרך אחת גדולה, ואנחנו הולכים בה ביחד, ממש ככה שלובי זרוע, ככה אני מרגישה. ובאמת, כל אחד עם מקצועות מגוונים. כמו למשל חזי שהוא רופא שיניים. כן, כן, אני בסך הכל רוצה להגיד שהמוזיקה עבורנו היא חלום, חלום ילדות, שאיפשהו אתה זונח אותו, אתה לומד, מקים משפחה, ילדים, קריירה, ואופס, יום אחד אתה מתעורר ואומר, ומה עם הנשמה שלי, ומה עם האהבה למוזיקה. ולי זה קרה בגיל 45, שעברו 15 שנה מאז, ואנחנו פה. אתם יודעים, זה לא פעם ראשונה שאני נתקל באומנים, מוזיקאים, אנשים שיש להם קריירה מפוארת מצד אחד, שלא קשורה בכלל למוזיקה, ו-on the other hand, מה שנקרא, התרמיל באמת השני, כמו שאת אומרת, זה באמת העניין של האהבה של המוזיקה. יש לכם, היו לכם הרבה מאוד הופעות במהלך החודשים האחרונים. השנים האחרונות, השנים האחרונות. שלוש שנים מופיעים, באמת היו עשרות הופעות. ויש קהל, וזה מגיע קהל, ורואה, ואתם... וכל הופעה, אני אומרת, מי עוד יבוא? ואז אני יוצאת, ואני רואה שהגיעו המון אנשים. וזה מדהים. וגם בזאפה כבר... אז תדבר על ההופעה בזאפה. נכון. 340 איש. סגור, זהו כבר... סגור. אוקיי. מתי אתם... סולד אאוט. מתי אתם שם? אנחנו בשבת בצהריים. שבת בצהריים. חוגגים. מופע צהריים, אפשר לקרוא לזה כך. 11 וחצי בבוקר, פתיחה דלתות. ואז בעצם אתם עולים מסביבות אחת? נכון. מה, נתערכו על הבמה המסקרנטי? אנחנו נערך את רוב המוזיקאים, בתקליט הזה, בדיסק הזה, אני אומר תקליט, השתתפו המון מוזיקאים מדהימים, שניגנו והוסיפו
בסיס שלנו, ורובם יהיו איתנו על הבמה בזאפה. איזה יפה. ויהיו עוד אורחים, אני לא רוצה לחשוף, זה קצת הפתעות. בסדר, רק עוד מילה, קו מנחה עבורנו שבכל הופעה יש אומן אורח. נכון. אוקיי, כן, ראיתי גם בקרדיטים של חן רותם. חן רותם המדהימה, ומשה בקר, ומיכל שפירה, ונתן סלור. נכון. וליונל. וואה, הרבה, אז ככה נזכיר, גם חני דינור, ומעיין רבני, ורבים, רבים וטובים. הכי כיף לשיר ביחד. בדיוק. ובעצם אנחנו יכולים להגיד שאתם הוצאתם את האלבום הזה בידיים שלכם, בלי חברה שעומדת מאחוריכם. נכון, אבל עשינו, גייסנו כסף בהדסטארט, באתר הדסטארט, וכמעט 200 איש בעצם כבר רכשו את האלבום הזה מראש. ביום שבת הם עומדים לקבל אותו. נכון, הם עומדים לקבל אותו, ואני מקווה כל כך שהם ייהנו ממנו, כי באמת הם שותפים לו. אני ממש עמדתי באולפן והודיתי לכל אחד ואחד מהם שהם עזרו לנו לעשות את זה ולהגשים את החלום הזה. ונזכיר שזה בזאפה הרצליה. טוב, אמורה להיות שמש בשבת, אז ככה שזה... יהיה יום מקסים. זאפה הרצליה הוא מקום נהדר בשביל להופיע בו, באמת. ולחגוג. לגמרי. בואו נשמע עוד קטע אחד מהאלבום. בחרנו שיר שנקרא שב, שברוח הימים האלה אנחנו מייחלים... שהארץ הזאת תהיה הארץ של כולם. שתשוב להיות. שתשוב, שכולם יוכלו לשוב אליה באהבה, ופשוט לחיות בחיים טובים ופשוטים ביחד. וזה שיר שאת משתפת פעולה, נכון? נכון. שר איתי פה זמר מדהים שקוראים לו חיים אנקרי. הוא שר בערבית, והיה אושר גדול לארח אותו. שב, כך שב. נקרא השיר הזה. מתוך הטריוטי. מתוך תמונות חיינו. כן. Oh,
וליבי עוצמתי הקטע הזה, מאוד מאוד חזק. הוא גם נע בין המזרח למערב, ושילוב שעשיתם פה גם באלמנטים הכליים. הוא משלב מספר מקצבים. גם בדיוק, והשבירה הזאת של המקצבים שפתאום עוברת ל... אני חושב שגם זה מה שמיוחד בהרכב, יש פה איזה מיקצ'ר כזה, איזה... של הרבה סגנונות, כל אחד באמת בא שלב עם המוזיקת עולם, שלב נאמן שהוא המתופף שלנו, ואבי עם הרוק והמטל שלו, אבי מזור שהוא המעבד המוזיקלי, וגיגי עם השנסונים שלו, ואני עם הנומי שמריות שלי, וחזי עם הג'אזיות שלו, ובאמת יש איזה מיקצ'ר, וחיים בן גיגי הקלידן המקסים שלנו. כיף לנו ביחד, אנחנו מאוד מאוד נהנים לעשות את מה שאנחנו עושים. אז נגיד תודות? אני רק חייבת, באמת, תודה הכי עמוקה, מעומק הלב שלי, לקובי פרחי, המדהים מול פני מצלול, שלקח את ידי בידו, ואמר לי, בואי נעשה את זה. איך אפשר שלא? ועשינו את זה. וליאל שינדלר שעשה את המיקסים, וליאל דפנה שעשה את המאסטרינג, וזהו, תודה לכולם, ולקהל המקסים שלנו. כאמור, נתראה בזאפה. אתם תמונות חיינו עולים על הבמה בזאפה בסביבות אחת בצהריים בשבת, וכמובן אפשר לעקוב אחריכם בפייסבוק, יוטיוב. יש לנו גם אתר, שבנה חיים בן גיגי הקלידן. תמונות חיינו ככה בעברית, אנגלית, אפשר להגיע לזה גם ב... האמת שדרך הפייסבוק, האמת, יש לכם קישור גם שם, אז אפשר להגיע. תמונות חיינו, אני רוצה להגיד לכם באמת תודה. חזי חית? חית. שבת בצהריים בזאפה. אני אשתתף. ואיריס לונדון זולטי. הרבה הרבה הצלחה עם האלבום. ירון, היה לנו לעונג. ושמחה. ולא חרישי, ממש עונג. לגמרי. גם לי, האמת, תודה שחשפתם בפנינו את העולם שלכם. תודה לך. תודה שחשפתם אותנו גם למוזיקה שלכם. תמונות חיינו ואלה תולדות המוזיקה שלכם. כמובן, אנחנו ניפגש פה באלבום הבא. בכיף גדול. חי בערב, מגזין הערב של 88, 11, לא 11, 14 דקות לפני השעה, 8 בערב, כבר חוזרים. 88 באזור המרכז.